שלום לכולם, כאן נועם קורל גלעד, בתוכניתנו ספר המסתורין של הרי האור. אני מאוד שמחה לפגוש את כולנו כאן, וכרגיל אני מזמינה אותנו לשבת בנינוחות, להתחיל לנשום מעט נשימות רכות, עדינות, אל הבטן, אל החזה, לבדוק אם יש מקום של חוסר נוחות בגוף שלנו באיזשהו מקום, לשחרר את המקומות האלה, בין אם על ידי תנועה ובין אם בכל דרך אחרת. ואני מזמינה אותנו גם לבקש להתמלא באהבה האינסופית של הבורא העליון, לקרקע אותה אל תוך הלב של האדמה ברכות ובנעימות, ולשאוב מתוך הלב של האדמה איכויות של קרקוע, יציבות, ביטחון ונוכחות. נאפשר לעצמנו להתמזג עם המהות של האיכויות האלה, לחוות אותן בתוכנו, בתוך הגופים השונים שלנו. נבקש כעת להיטען באהבה אינסופית של הבורא העליון כהגנה מסביבנו, ולשים את תשומת ליבנו בשורשים שבאדמה, על מנת לאפשר לעצמנו בסיס בטוח לצאת ממנו ולחזור אליו. וכאשר אנו מקורקעים, נוכל לבנות צינור מצ'קת הכתר שלנו אל לב הבורא, ובכך למעשה נסיים את תהליך הקרקוע, כאשר בתוכנו מתערבלים אנרגיות שמיים וארץ כאחד. כעת כל אחד ואחת מאיתנו מוזמנים לבנות או את המרכבה או את הטורוס שלהם. מזכירה שהמרכבה הוא כמעין מגן דוד תלת מימדי, כאשר למעשה הוא הרבה מעבר לתלת מימדי. הוא רב מימדי, וכאשר אנחנו בונים אותו בתלת מימד, אנו למעשה יוצרים אותו באופן אתרי, בממדים רבים ושונים בו זמנית. הוא מזכירה שהטורוס, צורתו כטבעת, הוא ניתן לדמות זאת, אמנם בצורה יותר גדולה, כבייגל שיש במרכזו חור. כך שלמעשה, האנרגיה של הטורוס מחברת בין שמיים וארץ, כאשר כל אחד מהחלקים יוצר כיוון אחד של זרימת הטורוס, והשני יוצר את הכיוון הנגדי לו. כל אחד ואחת מאיתנו מוזמנים ליצור את הדבר המתאים, לבקש שתוך כדי הפעלת אותו טורוס, אותה מרכבה, התדר האנרגטי שנמצא מסביבנו מתחיל לעלות יותר ויותר באמצעות הסחרור, ואנו בעזרתו משמרים את התדר שלנו ומעצימים אותו אף יותר. בשלב מסוים נראה את עצמנו ממריאים עם המרכבה או הטורוס, ומגיעים אל מתחת לפירמידת הקריסטל הענקית, שלשם בכל פעם אנו מזמנים את כל משפחת האנושות. נדמיין שיורד עלינו כעת גשם, גשם של אהבה, גשם עדין ורך של אנרגיה ורודה, ששוטף אותנו מבפנים ומבחוץ
נבקש מהגשם הזה לנקות ולטהר את ליבנו מבפנים ומבחוץ. נבקש שטיפות גשם זה יהיו כמפתחות למקומות הסגורים והנעולים בליבנו, שסגרנו ונעלנו בכל פעם, כשנאלצנו להתמודד עם כאב או אכזבה. כחלק מהבחירה הנשמתית שלנו מתהליך הלמידה, נאפשר לגשם הזה לרכך, ללטף, להיספג ולהיטמע בתוכנו, לעורר בנו את ההרגשה שאנו אהובים, מוגנים, בטוחים, אילו שאנחנו נמצאים בתוך זרועותיה של אם אוהבת, כתינוקות. נאפשר לעצמנו את החוויה הזאת. נבקש לזמן אל מרכז הפירמידה את הנשמה הקולקטיבית של כל האנושות, ונבקש להתחבר כל אחד ואחת לאהבה של הבורא העליון, ולהקרין ולהעמיק אנרגיה אוהבת זו אל תוך אותה הוויה, אותה תמצית אשר מאחדת בתוכה את כל המהות של המין האנושי. נזכור כי כאשר אנו מקרינים אותה באהבה, האנרגיה מתחילה לעבוד בתוכה, לפעול ולמעשה ליצור אפשרויות בחירה חדשות ונוספות של רכות, אהבה, זרימה, קבלה. למעשה אהבה זו מאפשרת למהות של המין האנושי להכיל בתוכה ולעורר בתוכה את האנרגיה הנשית האלוהית, האימהית האלוהית, בנוסף לאנרגיה הגברית האלוהית, שבמקרים רבים מהווה הוויה דומיננטית ביותר. כעת באמצעות אהבה זו אנו מעוררים את הרכות, את האהבה ואת ההכלה, גם של השונה, גם של האחר. ובאמצעות הגשם הזה אנחנו מסוגלים לראות זה לליבו של זה, ולזהות שלמעשה כולנו בני אדם. לכולנו אותם פחדים, לכולנו אותם רצונות, אותם תשוקות. כל אחד מבני האנוש כמהה להיות נאהב ולאהוב. כל אחד מבני האנוש כמהה למצוא את האושר ולהרגיש כי הוא משמעותי בחייו. באמצעות גשם זה נהיה מסוגלים לראות את המאחד בין כל החלקים שלנו כבני אנוש לידי הוויה אחת יפהפייה, שבה כל אחד מבני האנוש נותן את הצליל, את הצבע הייחודי לו, בתוך מארג הצבעים ומנעד הצלילים שמהווה השלמות האלוהית. כאשר אנחנו רואים את הדומה האחד בשני ומסוגלים מתוך כבוד, הבנה ואהבה לקבל את השוני בין אחד לשני, אנו למעשה מצליחים להתאחד ברבדים העמוקים ביותר, מתוך מקום של אהבה, מתוך מקום של שיתוף וקרבה, מעצם היותנו בני אנוש. כאשר אנו לומדים לכבד את השונה, אנו רואים בשוני סוג של ייחוד ויופי במקום סוג של נפרדות. כאשר אנחנו מרשים לעצמנו לקבל תמונות נוספות, וריאציות נוספות של צורות חיים, של אמונות,
של קיומים, או אז אנחנו פותחים את עצמנו לקבל את ההוויה העמוקה יותר של חיינו, את המשמעות הגבוהה יותר, גם כבני אנוש, יחידים אינדיבידואליים, וגם כקבוצה שלמה. נבקש כעת להרעיף אהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי, על אותה מהות מרכזית הנמצאת במרכז הפירמידה, פירמידת הקריסטל. נאפשר למהות זו לספוג לתוכה את האהבה, ונרגיש כיצד כל טיפה של אהבה אשר נספגת בה מוציאה ממנה צליל של רווחה, צליל של שחרור, מכיוון שכל אנרגיה חדשה שנכנסת מפנה את האנרגיה הישנה שישבה באותו מקום במקומה, ולכן נוצר שחרור, ולכן נוצר חיבור בין הדברים החדשים, בין האנרגיות החדשות, בין כל ההוויות המרכיבות אנרגיה חדשה זו. כעת נבקש להיטען באנרגיה זו של אהבה אינסופית, על מנת לצאת לדרכנו. כעת, כל אחד ואחת מאיתנו מתחילים להפעיל מחדש את המרכבה או את הטורוס, ונראה כיצד את את אנחנו ממריאים כקבוצה גדולה. לכיוון מצרים, גיזה, עיר האור שהפכה להיות עבורנו בתקופה האחרונה כמעין בית שני, בנוסף לחיים ולממדים שאנו רגילים להיות בהם, שהם ברובם עדיין הממד השלישי ובחלקו גם הממד החמישי. אך אותו מקום אשר אנו באים ללמוד בו שוב ושוב, הפך להיות מקום אוהב, חם, מקבל ומכיל עבורנו, בנוסף לידע ולחומר הנלמד, אנרגיות של הכלה, קבלה ובית. כעת הנה אנו מגיעים אל הפירמידה הגדולה. אנו מתחילים להיספג פנימה דרך קירות הפירמידה, והנה אנו נמצאים בחדר המרכזי על פרח האהבה הוורוד הנמצא בקרקעית הפירמידה. מתוכו אנו מחליקים אט אט בקבוצות קטנות של ארבעה אל תוך האולם הגדול, שם מחכה לנו המלך עם משפחתו. ושם מחכים לנו המאסטרים הגדולים שאנו עובדים עמם, והם איתנו, מאסטר טוס, אייזיס, מאסטר אורלט, מאסטר אדמה, ומאסטרים רבים אחרים ונוספים. הנה אנו פוגשים אותם, אנו רואים כי הם ממתינים לנו. איזיס פותחת ואומרת, שלום לכם יקרים ואהובים. נפגשנו כאן שוב על מנת להמשיך ולהעמיק היום בחלק השני של עבודת שילוב שתי הטכניקות אשר נלמדו זמן קורב במסגרת זו. כעת
על מנת שנוכל להתחיל, ניכנסנה אל תוך בית הספר למסתורין באמצעות דלת הזהב הנמצאת כאן, וניכנס ישירות אל תוך האולם שבו אנו לומדים בדרך כלל. אפשרו לעצמכם להיכנס לאולם, אך מוזמנים אתם שלא לשבת, מכיוון שאנו מתחילים ראשית באירוע האנרגיה המינית, כפי שלימדנו קודם לכן. אנו נכנסים כעת, איש איש יתפוס את מקומו, וכעת אנו מתחילים ליצור מחדש ולעורר את האנרגיה המינית כאשר אנו משתמשים בשפשוף ידיים, מחיאות כפיים, ניעור הידיים. אנו משתמשים גם בנשימה אשר אנו מצמידים את הלשון, את קצה הלשון, אל קצה החך העליון, עוצמים עיניים ומאפשרים להן להתגלגל פנימה, ומתוך מקום זה מתחילים גם לחלץ את האנרגיות הישנות, אך גם להפעיל ולהרטיט את האנרגיות החדשות באמצעות קפיצות במקום, ניעור כל הגוף, ובאמצעים נוספים שלמדנו. מכיוון שזמננו קצר וברצוננו להתקדם היום, אנו נדגים רק דבר אחד בכל פעם, על מנת שקבלת המידע הדרוש תעשה בקצב ובהתאמה ליכולתנו. כעת אנחנו מוזמנים להתחיל להפעיל את האנרגיה. נזכור כי למעשה בצ'קרת הבסיס ישנו כדור אדום אשר מסתחרר סביב צירו, ואשר מחובר לפרח בצבע אדום ורוד זוהר, אשר עם כל נשימה שלנו שאנחנו מכניסים כאנרגיה מינית, הפרח הזה נסגר ונפתח, נסגר ונפתח. ובאמצעות זו, אנרגיה זו, אנו יכולים להתחיל להטעין את האנרגיה המינית, כאשר הדבר אשר מזמינה אני אתכם לעשות כעת, יקרים, ולהפעיל את הצ'קרות אשר כבר למדנו בשתי הטכניקות בו זמנית במהירות, כלומר הכדור המסתחרר, ארבעת הכדורים הקטנים היוצאים ממרכזו, ואשר מתחילים לפתוח את כל ארבע הצ'קרות הצידיות, שתיים הקדמיות של קדימה ואחורה, והשתיים הצידיות שהן ימין ושמאל. אנו נראה כיצד הכדורים הקטנים עושים זאת, ויחד עם זאת נשאף את הנשימה פנימה באמצעות הפעלת הכדור האדום והפעלת הכדורים, הפעלת הפרח אשר באמצעות הנשימה, כאשר אנו נושמים ומקבצים את חיץ הנקבים, פי הטבעת והשופחה, אנו למעשה אוספים את האנרגיה, וכשאנו משחררים אותה אנו נושבים. לכן ניתן לומר שכאשר אנו נושבים את האנרגיה,
אנו מאפשרים לה להתעצם, אך כאשר אנו שואפים אותה, אנו למעשה גורמים לפי הטבעת, לחיית הנקבים, לשופחה להתכווץ תוך כדי השאיפה. הקיבוץ מאפשר לנו להעלות את האנרגיה כלפי מעלה, וכאשר אנו נושפים, אנו מרחיבים את האנרגיה שהכנסנו. כעת יקרים, עבדו, זכרו כי המנגנון הראשון אשר למדנו הוא שבכל צ'קרה יש לנשום לתוכה, לראות את הכדור המרכזי מסתחרר סביב צירו, הופך להיות מואר יותר ויותר, טעון יותר ויותר, וכאשר הטעינה מגיעה לשיא, יוצאים מתוכו ארבעה כדורים קטנים לארבעת הכיוונים, ומתחילים לחפור את הדרך עבור אותן צ'קרות אשר בחלקן נובנו עד עצם היום הזה ולא נעשה בהן שימוש אמיתי. ולאחר מכן קיימת עלייה של האנרגיה באמצעות השאיפה פנימה אל הצ'קרה הגבוהה יותר, בדיוק לאותו מנגנון. הפעלת הכדור, הטענתו, ערבול האנרגיה המגיעה מהצ'קרות הקודמות, יחד עם אנרגיית הצ'קרה הנוכחית. אפשור להתעצמות הכדור, ליצירת ארבעת הכדורים הקטנים שנובעים ממנו הלוך ושוב. וכך למעשה מעבר מצ'קרה לצ'קרה תוך כדי הטענת האנרגיה. זהו המנגנון הראשון. כאשר במנגנון השני, בכל צ'קרה, ניתן לכם כלי אחר. בצ'קרת הבסיס ניתן הפרח, והכדור אשר למעשה גם עולה מעלה ומטה, ובאמצעות זאת מעצים את התדר האנרגטי הקיים. להזכירכם כי בצ'קרה השנייה, יקרים ואהובים, הדבר הקיים, בנוסף לכדורים הרגילים, קיימים ארבעה כדורים נוספים הנמצאים באופן קבוע באותו אזור, גם כן משני הצדדים ומשני הכיוונים. וכאשר שואפים אתם את האנרגיה המינית לתוכם, כדורים אלה מתרחבים, סופגים לתוכם אנרגיה זו, וכאשר אתם נושפים, כל אחד מארבעת הכדורים למעשה מתכווץ ומתחיל לשדר מסביבו הילה גדולה של אור, של אהבה. וכאשר אנו נושפים, התדרים הללו מתפשטים, כאשר אנו שואפים שוב את האנרגיה, חוזרת אלינו אנרגיה מבחוץ אל אותם כדורים. אנו הגענו בפעם הקודמת אל מקלעת השמש, כאשר גם כאן השילוב נעשה בצורה כזו, כאשר הכדור, כאשר הוא הוטען דיו, שלח ברקים כלולאות, הן אחת אל הצ'קרה השנייה, תחתונה, והן לולאה עליונה, אל צ'קרת הלב. לאחר מכן ראינו כיצד נוצר גם מעין שמונה, סמל האינסוף, באופן הצידי, ולאחר מכן ככל שהוטענה האנרגיה יותר, השמונה האנכי והמאוזן, כל פעם זרחו לסירוגין. כאשר בשלב מסוים שהאנרגיה הוטענה עוד יותר, ראינו למעשה את הכדור המרכזי מתחיל להתפצל כביכול לשני חלקים שווים, אשר התחילו למעשה להטעין את עצמם ולהיטען מעצמם. מכיוון שמה שקורה הוא שחלק אחד
כאשר הוא למעלה, החלק השני נמצא למטה וכדומה. סיכרו אותם שני חלקים של מרכז, ניתן לומר כי הוא כביכול מלמטה למעלה ושוב למטה בצורה מעגלית, כמו גלגל ענק בפארק. בדיוק באותה צורה, וכך גם חלקו השני. אך כאן כאילו כל הגלגל עולה ויורד, לא רק מסתחרר אלא גם עולה ויורד, למעלה, קדימה, למטה, פנימה. וכך למעשה אנו מאפשרים את העבודה של מקלעת השמש בצורה העמוקה ביותר האפשרית. כל זאת, אזכירכם, קורה יחד עם הפעלת המנגנון הראשוני אשר עליו דובר איתכם. כעת יקרים, אנו נאפשר מעט זמן בכדי שתתרגלו עד שלב זה, ולאחר מכן נמשיך. החלו אט אט ביסודיות, כלומר אין הכוונה באט אט לקצב איתי, אך הכוונה היא לקצב הדרגתי. להפעיל כל צ'קרה באמצעות שני המנגנונים, להתבונן, לחוות ולהרגיש איזו אנרגיה מתעוררת בתוככם. אפשרו לכל אחת מהצ'קרות לפעול מספיק זמן בשתי הטכניקות כאחת, על מנת לחוות ולהרגיש את השינוי. אנו נאפשר לכם מעט זמן כעת לצורך זה. זכרו יקירים, צ'קרה, צ'קרה. הפעילו את הריקוד, הקפיצות, הנעת הגוף, הניעור, הקולות, הנשימה המיוחדת אשר נלמדה. אפשרו לכל ההוויה הזו של כל מי שאתם באמת. לזרוח בתוככם כרגע. אפשרו כעת לאנרגיה לפעול. השתמשו בכל אמצעי חיצוני שיש באפשרותכם על מנת להעצים את האנרגיה. שלב שלב, צעד צעד, בכל צעד אפעילו, הרגישו ואפשרו, תנו מספיק זמן עבור כל אחד מהחלקים, וזכרו יקירים, אין צ'קרה חשובה יותר מצ'קרה אחרת, כי כל המהות כולה היא שלמות. וכעת יקרים, ניתן עוד מעט זמן ולאחר מכן נתחיל להתמקד בהעברת האנרגיה בשתי הצורות אל הלב. אך אפשרו לעצמכם עוד מעט זמן להפעיל את הדברים.
מי שעדיין נמצא בצ'קרה הראשונה מוזמן לעבור לשנייה. מי שכבר בשנייה מוזמן לעבור כעת לשלישית. וכעת החלו, יקרים, לראות את החיבור, להזרים את האנרגיה המינית אל צ'קרת הלב, אל המרכז שלה. ראו כיצד נוצרת לולאה של אור מהמרכז סביב החדר הימני העליון, ומשם דרך נקודת המרכז של הלב. דרך בלוטת הלב, היא יורדת אל החלק השמאלי התחתון, ויוצרת מעין שמונה אלכסוני. לאחר מכן, האנרגיה עולה וחוזרת אל הצד השמאלי של החדר, אל החדר השמאלי העליון, וממנו אל החלק הימיני התחתון. כלומר, נוצרת ממש צורה של מעין פרח. אנו נאפשר לאנרגיה לזרום ולהתעצם, זכרו להפעיל כעת גם את המנגנון הראשוני של הכדור, ושל ארבעת הכדורים היוצאים ממנו. אפשרו כעת לאותן שמיניות מאוזנות להופיע יותר ויותר, עד כי הלב מזכיר בצורתו את גרעין הפרוטון והנייטרון והניוטרון שמסביבו חגים האלקטרונים במהירות עצומה ויוצרים ענן. העצימו את המהירות ואת העוצמה, ומדי פעם אפשרו לאנרגיה גם לעבור במעטפת הלב, מסביב לכל אזור הלב, ובשלב מסוים עקדו את תודעתכם בבלוטת הלב, וכעת התמקדו יקירים, תוך כדי כך שינכם ממשיכים לעבוד עם החלק הראשון, כלומר עם הכדור וארבעת הכדורים אשר פותחים את כל צידי הצ'קרות. התמקדו כעת בנקודה הלבנה הזוהרת שבקודקוד בלוטת הלב. נשמו לתוכה וראו כיצד היא מתעצמת יותר ויותר ויותר. וכעת תוך כדי כך שעובדים אתם עם הכדורים, אפשרו לעצמכם להישאב אל תוך הנקודה, אל תוך המרחבים האינסופיים של האור. זכרו דבר אחד, יקירים. המנגנון הראשוני אשר עובד כעת, למעשה, יוצר סוג של עיגון אל הקרקע, ולכן גם כאשר משוטטים אתם כעת במרחבי הלב האינסופיים שבתוככם, אין כל חשש של אובדן הדרך, תביעה או התמזגות מוחלטת ועיבוד הזהות העצמית בתוך המקום הזה.
אפשרו לעצמכם להביא את האנרגיה המינית, להיטען באותם מרחבי אינסוף, ראו את עצמכם צפים בתוך המרחבים האלה. הרגישו כי ההטענה הולכת וגדלה באמצעות אותו מנגנון ראשוני שעובד של כדור וארבעת הכדורים הנוספים. ולאחר מכן תוכלו לבחור במידה ותרצו להיכנס אל תוך אחד המרחבים המוגבלים, הסגורים, ולהטעין את אנרגיית האהבה והאנרגיה המינית באיכות זו לצורך העצמה ושיפור. למשל, הטענת האנרגיה המינית במקור של שמחה, במקום של אהבה וכדומה. כעת הסחרור כל כך גדול וחזק, עד כי כמעט אינכם יכולים לראות דבר מעצם הסחרור המהיר וההקרנה של אנרגיית הלב. אפשרו לעצמכם למס בתוך האנרגיה הזו, להעצים אותה ולהפוך אותה לחלק אינטגרלי, בלתי נפרד מהווייתכם היומיומית. וכעת, אט אט בקשו לבנות את גופכם מחדש, כאשר אבן הבניין המרכזית של הגופים החדשים הוא אותה אנרגיית אינסוף הנמצאת במרחבי הלב האינסופיים. וכעת כאשר האנרגיה מתעצמת, הפעילו בו זמנית, זכרו, כל הזמן מדובר בו זמנית, הן את התהליך הראשוני, המנגנון הראשוני, והן את המנגנון של בלוטת הלב והאנרגיה הזורמת מסביב לחדרים השונים. אפשרו לאנרגיה זו להתעצם עוד יותר ולהתערבל. מדי פעם עשו לכם הפסקות של מספר שניות בנשימות, בקפיצות, בתנועות. אפשרו לעצמכם לחוות את זרימת האנרגיה בתוככם. וכעת מתוך העצמה ירו את האנרגיה אל צ'קרת הגרון. כאשר בצ'קרת הגרון אנו שוב מפעילים את הכדור המרכזי, נושמים אליו, מעצימים אותו ומאפשרים לו באמצעות ארבעת הכדורים הנוספים הקטנים יותר לפתוח את הצ'קרות מכל כיווניהן.
וכעת אנו נתחיל להפעיל את המנגנון השני הקשור לצ'קרת הגרון. מנגנון אשר למעשה נראה כפרח, כעלי כותרת של פרח, בעלי שתי שכבות שונות, כאשר עם השאיפה חלק מעלי הכותרת עולים כלפי מעלה, וחלק נותרים כלפי מטה, ועם הנשיפה המצב מתהפך. כלומר, אותו פרח הקיים שם למעשה מעצים את האנרגיה המינית באמצעות התנועות של עלי הכותרת שלו, מעלה ומטה, מטה ומעלה. אפשרו לתהליך להתרחש, להתעצם, האנרגיה עומדת להתעצם מאוד. אפשרו וזכרו יקרים כי יש באפשרותכם לשלוט במהירות, בעוצמה, בתדר, הן של הסחרור של הכדורים והן של האנרגיה המתעצמת באמצעות עלי הכותרת של הפרח הכחול הקיים בגרונכם. התכווננו כעת יקרים דרך אותה אנרגיה אשר מקבלים אתם מצ'קרת הלב ומעבירים אותה אל גרונכם, לפתוח את הערוץ הפנימי שבין הגרון לבין בלוטת הלב, על מנת שהגרון יוכל לבטא את האמיתות העמוקות ביותר שלכם ולאפשר לכם להיות צינור נוכח בכדור הארץ ובכל מקום אשר בו תחפצו לצורך יעודכם. כעת בקשו גם ליצור ערוץ תקשורת, ערוץ חיבור בין בלוטת האצטרובל שלכם הנמצאת במרכז מוחכם לבין בלוטת הלב, כפי שעשינו זאת לפני מספר פעמים, וכעת אפשרו לאנרגיה העוצמתית אשר מתעצמת יותר ויותר בצ'קרת הגרון להישלח אל צ'קרת העין השלישית בבת אחת. זכרו יקרים להפעיל את שני המנגנונים כאחד, כאשר המנגנון הראשוני הוא של הכדורים, והמנגנון השני הוא למעשה של בלוטת האצטרובל אשר מקבלת את התשדורת ומעבירה את סימני השמונה הן בין הצ'קרה הקדמית והאחורית של העין השלישית דרכה והן של שתי הצ'קרות הצידיות. למעשה בקשו לפתוח את הראייה הפנימית תוך כדי הטענת האזור באנרגיה, אנרגיית האינדיגו,
אפשרו לחיבור בין העולמות העליונים לעולמות התחתוניים להתרחב עוד יותר. וכעת העצימו את הסחרור, העצימו את הזרימה, וכאשר האנרגיה המתערבלת עולה יותר ויותר מהר, יותר ויותר בעוצמה, שדרו אנרגיה זו כיריה אל צ'קרת הכתר שלכם. למעשה, במנגנון זה קיים חיבור בין בלוטת האצטרובל להיפופיזה, לעין השלישית ולכל המוח. וכאשר האנרגיה מגיעה אל בלוטת האצטרובל, היא עוברת אל העין השלישית הקדמית, אל העין השלישית האחורית, אל בלוטת ההיפופיזה, ואל כל קליפת המוח כולה. דבר זה נעשה באמצעות פולסים, אפשרו לזה להתרחש, להעצים את האנרגיה, וכאשר האנרגיה עוצמתית דיה, יראו אותה אל צ'קרת הכתר, גם בכתר נעשה המנגנון הרגיל הראשוני, כאשר כאן האנרגיה מסתחררת בתוך אלף עלי הכותרת של פרח הלוטוס היוצא מצ'קרת הכתר. מהפנים אל החוץ בסחרור מהיר ועוצמתי, ומהחוץ אל הפנים כספירלה, תוך כדי עבודת הכדורים, ומשם האנרגיה נורית למעלה אל הבורא העליון. הרגישו כיצד יורדת אליכם אנרגיה של אהבה, חמלה, רכות, ובאמצעות נשיפה שחררו כל עודף אנרגיה. ואפשרו לעצמכם כעת, לאחר ששחררתם עוצמה זו, לחוש את הזרימה והרטט בכל גופכם. אט אט הפנו את תשומת לבכם אל כפות רגליכם. בצעו קרקוע כעת. בקשו לעשות עבודת איזון של כל הגופים שלכם, עם התדרים החדשים הזורמים בכם כעת, ואפשרו לעצמכם כעת לחזור אל המרכבות והתורוסים, להפעיל אותם. נפרדת אני מכם כעת, אהוביי. ברוכים אתם. מכיוון שסיימנו היום כעת את השלב המרכזי החשוב של אותן אנרגיות כמהלך עבודה, מוזמנים אתם כעת לצאת עמי אל מחוץ לאולם ולהמרי דרך הפירמידה חזרה אל מקומותכם. ברוכים ואהובים אתם יקרים. רוב שלמות, יקיריי. ואנחנו יוצאים, מפעילים את המרכבות והתורוסים, ואת את חוזרים ביחד, כל אחד למקומו, אל החדר שבו הוא נמצא, אל הכאן, אל העכשיו, ואל הקרקוע, אל הזמן, המקום. והמרחב. תודה רבה.
ושבוע טוב. להתראות.